תכירו, עורך דין, ארגוני השתולים, ארגוני השמאל הרדיקלי, מיכאל ספרד, מייצג את פרופסור גולדרייך, הצבוע שרוצה פרס מישות שהוא חתם, שהיא עושה למעשה טובחת באזרחים תמימים. היא למעשה טבח על פשעי מלחמה, שישראל מבצעת פשעי מלחמה, והוא למעשה חתם על עצומה כזאת, ועוד רוצה פרס מאותה ישות שעושה את זה, שיא הצביעות. שיכול לראות בחברה הישראלית. עורך דין, זה תכירו, עורך דין מיכאל ספרד. יש דין, שוברים שתיקה, בצלם. אדם שארגונים, בוא נגיד ככה את האמת, מי שמממן אותם זה לא החברה הישראלית, זה ממשלת גרמניה, צאצאים של, אתם יודעים מי, האומות המאוחדות, האיחוד האירופי. לא מפריע לכם ששני שרי חינוך לא רצו לתת, שני שרי חינוך... שר החינוך החליט, ושרת החינוך. שני שרי חינוך לא רצו לתת בסופו של יום לפרס. מי רוצה לקבל פרס בצורה כזו? אפילו אם... אתם מחרימים, אתה רוצה להחרים את אוניברסיטת אריאל, אתה רוצה להחרים את אוניברסיטת... איך אתה נאחז בקרנות המזבח, איש צבוע, גולדנרייך, איש צבוע. אמרת ישות שטובחת באזרחים, חפים מפשע. אמרת שמבצעת פשעי מלחמה. הבונדסטאג הגרמני הכריע שזו תנועה אנטישמית, ואתה חתמת נגד. הגרמנים קיבלו החלטה מושכלת, ברורה, כל הסיעות הסכימו, ואתה נגד ההחלטה הזאת. אז הבונדסטאג, אז בוא נגיד ככה, BDS זה לא אנטישמי, שזה כן אנטישמי. תגיד לנו את האמת, אתה נאחז בקרנות המזבח, פרופסור גולדנרייך. אנחנו רוצים להבין, אתה צבוע, זה מביך, אתה מביך. למה אתה רוצה לקבל פרס ממדינת ישראל שאתה מעוניין להחרים בסופו של דבר שטחים ממנה? אם אתה חושב שמדינת ישראל היא ישות כובשת, אז למה לקבל פרס ממדינה כזו? אם BDS... או ששני שרי חינוך לא רוצים לתת לך את הפרס, אז בשביל מה? אם BDS זה לא אנטישמי, אז בואי נלמד אותך משהו, פרופסור. הרטוריקה של ה-BDS זה הרטוריקה של הרייך השלישי, קאוף ניש ביודן, אני צריך ללמד אותך גרמנית, לא לקנות אצל יהודים. ואתה חותם על עצוב, ועוד רוצה פרס, נאחז בקרנות המצבח. מתחנן, הכבוד, התאווה והכינה מוצאים את האדם מן העולם, פרקי אבות ראשון, גולדנרייך. איזה בושה וחרפה. באמת. ואתה אדוני מיכאל ספרד, כמה כסף עשית מישויות זרות, עורך דין? מיכאל ספרד, מהאומות המאוחדות, מהקרן החדשה לישראל, בוא תספר לנו. בוא תספר לנו כמה הון עשית. מי שקורא לחרם על ישראל לא צריך לקבל פרס ממדינת ישראל, פשוט ככה, על מה ולמה? למה אתה כל כך נאחז בפרס, הוא כל כך חשוב לך, תיאבון, הקנאה, התאווה. מה כל כך חשוב לך הפרס? בוא תספר, עשרות אלפים עכשיו מצלמים אותך ורוצים את התשובה. פרופסור גולדרי, בוא תתן לנו את התשובה, מה כל כך חשוב לך בפרס? הרי מדובר בישות שאמרת שטובחת באזרחים תמימים. אתה אמרת שה-BDS לא תנועה אנטישמית, זה מה שיש לי. אתה יצאת נגד האחלה הזו, בוא תספר לנו, בוא תספר לנו. בוא תספר לנו, הנה יש לכם פמיליה מכובדת. אתם פשוט מתביישים. מה אתה נאחז? שתי שרי חינוך שונים לא רוצים לתת לך את הפרס. הם מייצגים את עם ישראל, את הרוב. לא רוצים, למה אתה כל כך נאחז? זה כל כך חשוב לך? כל כך חשוב לך, אדון פרופסור? אז אם ה-BDS לא תנועה אנטישמית, אז מה זה הרטוריקה שלא לקנות אצל יהודים? בוא תספר לנו. אם מדינת ישראל היא ישות כל כך כובשת וכל כך נוראית, אז למה להילחם בשני שרי חינוך ולנסות לקבל פרס בצורה כזו? דרך אגב, אדון מיכאל ספרד, אתה לא אמרת לפני 15 שנה בראיון שקציני צה"ל הורגים במכוון אזרחים פלסטינים תמימים? בוא תגיד לנו את האמת. בואו חבר'ה, בואו נדבר פה תכל'ס. פרופסור גולדרייך, מה כל כך חשוב לך בפרס הזה? מה כל כך חשוב לך הפרס? בוא תדבר איתנו, אנחנו אנשים טובים בסך הכל, מייצגים את הרוב השפוי הציוני במדינת ישראל. מה זה הצביעות הזאת? מה זה התאווה והקנאה הזאת לפרס הזה? כל כך חושק בו, כל כך חושק בו, כל כך רוצה אותו, זה מוציא אותך מהעולם. גם חתמת על עצומה ועד BDS שרוצה להחרים את מדינת ישראל אקדמית וכלכלית ולהוריד אותה תרבותית, להכריע אותה על הברכיים. וגם אתה רוצה מאותה ישות שאתה אומר שעושה כל כך הרבה עוול ואי צדק בעולם, אתה רוצה מנה פרס? סטודנטים באריאל חתמו על עצומה של 1,000 סטודנטים שלא רוצים, לצורך העניין, שאתה תקבל את הפרס הזה. אתה מחרים סטודנטים באריאל שרוצים ללמוד, לקדם את הידע הישראלי. כמה צביעות. אתם לא מתביישים. פשוט תתביישו לכם. שלום, זהו. לא, בסדר ציבורי, הכל בסדר, לא רוצים לדבר איתכם, אנחנו לא מדברים איתכם. לא, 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 לא